אוקיי, טוב, שלום לכולם, שיעור המחוגה, מה שדיברנו ומה שהבטחנו, אנחנו מתחילים, זה הולך להיות מאוד פשוט ומאוד מהר. איך אנחנו יוצאים מהגילולין, איך אנחנו יוצאים מהגיוץ שגייצו אותנו, ה-666, ה-666, שיחקו לנו ברגשות, שמו לנו כיפה ותבניות. בואו תראו מה אלוהים צייר ביחזקאל ב', אנחנו תכף גם נקרא את זה, מיד אחרי שנצייר את זה. בואו נצייר את זה. נתחיל את הציור, לוקחים מחוגה כמו שאמרנו, עיפרון, במה שיש מהמקסטוק יש בהם הכל, זה מדהים, יש להם גם גם מחוגים, וכאילו יש להם, זה סט מאוד מאוד יפה ופשוט וזול, מאוד קל לעבוד עם המחוגה הזאת, היא ממש ממש טובה, אוקיי? ועבדתי עם מחוגות כבר, אז אחלה. בקיצור, עושים עיגול ראשון. מהעיגול הראשון, אנחנו מהנקודה שיש לנו באמצע, אנחנו יוצרים סוג של מרכוז ו-90 מעלות, כדי שגם מפה ניתן נקודה בדיוק באותו מקום שממנו התחלנו. אנחנו עושים עיגול למעלה, שימו לב, זה באותו קוטר, עיגול ראשון, עיגול שני ועיגול שלישי, שמים אותו פה והולכים עוד עיגול. שימו לב, יש לנו פה 3 עיגולים, כאשר 2 עיגולים פוגשים אחד את השני, פה ופה, פה ופה. במפגשים האלה אנחנו שמים את המחוגה, זה נורא כיף ונורא פשוט. ושימו לב מה בעצם יוצרת אסופת העיגולים הפשוטה והבסיסית הזו. אוקיי? היא עוברת מנקודה לנקודה, שימו לב, אנחנו כל הזמן נשארים על אותו ציר, אנחנו התחלנו מעיגול אחד, עיגול שני, עיגול שלישי, 2 בצדדים, זה לא איזה משהו מסובך, שימו לב איזה פשוט זה. ובואו תבינו איך בעצם עובדת אותו מפגש ומה הוא בעצם יצר לנו. כאשר עשינו עיגול ראשון, עיגול עליון, עיגול תחתון, אוקיי? ו2 בצדדים בחלק העליון ובחלק התחתון. שימו לב מה קרה. מה שקרה בעצם זה מה שנקרא פרח החיים, חלקכם אולי כבר גם מכירים מה שאתם רואים פה. מה שזה יוצר, זה יוצר נקודות מפגש, מי שיודע מה זה סרטוט, הוא יודע על מה אנחנו מדברים פה. אתם בעצם רואים את המבנה שיוצר את המקור של אותו מגן דוד שכולנו מכירים. עכשיו, המגן דוד הפך להיות סמל ציון נאצי, לא סמל נאצי, סמל ציון נאצי. למה? כי ככה הצליחו לגולל אותנו בשקר עד לזריקה שהיא בל"ח, ביחזקאל ל"ח, אנחנו נראה אותה ונראה בדיוק מה זה הזריקה הזאת ומי זה גוג ואיך אנחנו בעצם מנצחים אותו. שימו לב שבעצם אין דבר כזה מגן דוד, מגן דוד בעצם משתקף בתוך אותם שמיניות. יש לנו פה 8-1 בצד ימין לשמאל, 8 שני, 8 שלישי. עכשיו זה החלק הראשון, זה מה שנקרא קח לך עץ אחד וכתוב עליו ליהודה, זה בעצם פרח יהודה, 8, 8 ו8. אם אנחנו לוקחים 8 אז אנחנו יודעים שזה האותיות 26 י' ה' ו' ה'. כאשר אומרים לכם לא תישא את שם אדוני לשווא ואני חוזר עליו הלוך ושוב, זה בגלל שזה בדיוק סותר את שבחו את אדוני, שבחו, הללו שמו, ספרו בגויים נפלאותיו, זה שמו. כשאתם אומרים השם, אתם מתכוונים למישהו בסימן שאלה, מה שהופך אותו ללוציפר, שאתם לא ידעתם, זה 666. עכשיו, בשביל למחוק את ה-666 הזה מהעיניים, אנחנו חוזרים ל-8, 8 ו-8, שזה 3, 3, 3, כאשר כל אחד מהם הוא בעצם 8 פרפרי. פרפר זה בעצם הפריון, מנשה, זה בעצם הנשייה, האישה, המנוש, הפוט. אנחנו בעצם יוצרים זכרי נקבי על ידי י' שהוא נותן, הזכר, ה' נקבה, נורא פשוט, ו' לוקח, זה נקרא תורת והיא, לא כדאי לכם להתייחס לכתב שלי, אבל ו' היא והיא וה' מקבל. י' נותן, ה' מקבלת, ו' לוקח, ה' מקבלת, ככה עובד הפמפום האלוהי המקורי. עכשיו, אלוהים לא נתן לנו רק את זה בנס, הוא נתן לנו עוד משהו. יש לנו פה איזון, שזה חלק מהגיוס שכולנו עוברים עכשיו
זה קורה לייב מה שנקרא. האפצ'ים שאתם תעברו כשאתם תפגשו במידע הזה, יהיו משוגעים ומגניבים וטובים, וטוב מאוד שזה ככה. תיתנו רגע X מנקודה לנקודה, מהמפגש פה, המפגש פה, תעשו קו, אוקיי? הקו הזה ייתן לכם, וחייב להיות מדויק, לא חרפפתי פה קצת, אוקיי? הקווים האלה צריכים להיות מדויקים כדי שהמפגש יהיה מדויק, אוקיי? המפגש חייב להיות מאוד מאוד מדויק בין הנקודות, הוא עובר באמצע, אותו דבר גם פה. עכשיו, במפגש של אותו X, שזה הדה וינצ'י, אנחנו בעצם לוקחים את המחוגש שוב פעם, ובאים לנקודות שסימנו. מסמנים עיגול נוסף. אני צריך את הצבעים גם, תביאו לי אחר כך את הצבעים קצת. תודה. רגע, יש לנו פה את המפגש עם זה, בתוך העיגול אנחנו יוצרים. עכשיו אנחנו רצים מאוד בטוח ברגע שאנחנו יודעים את הנקודות. זה גם בעצם הלימוד, מה שנקרא לאכול את המגילה. לאכול את המגילה, פה אנחנו בעצם רואים זאת מגילת הספר מיחזקאל 2, אוקיי, יחזקאל ב', יחזקאל ג', יש שם את התחלת הנבואה, התחלת שחרור העצמות, ההכרה, קודם כל תיאורטי, יש פה מה שנקרא מבחן תיאורטי שאנחנו צריכים לעבור, ויש מבחן מעשי, שהמבחן המעשי הוא כמובן קבלה של אותו הוויה יהבתית, מה שנקרא. אנחנו ניקח פה צבעים בשביל להדגיש טיפה את העניין, צד ימין כחול, אוקיי, סליחה, צד ימין כחול זה אומר הצדדים אלה כחולים, 1 ו-2, אדום או ורוד, יהיה לכם כתום, שאתם רוצים, יש לנו את הצד השמאלי הנשי, אוקיי, זה הכתום, לצבוע אותם ככה, ככה אנחנו נדע בדיוק מה כל שריר יוצר פה. יש פרח יהודה ובתוכו יש את הנוסף ששמנו עם הדה וינצ'י, זה פרח יוסף ואנחנו רוצים, הנה הצהוב, אוקיי, זה בעצם החלק הזה שהתווסף, זה בעצם הציץ נזיר הקודש שלנו, זה בעצם הציצית שלנו. ככה אנחנו מנצחים את האילומינטי, ככה אנחנו מגלים באמת של האלוהים ששלח לנו איך באמת גנבו לו את הסמל הזה. אלוהים כביכול הסתתר. הרבנים, או יותר נכון 70 הזקנים, ביחזקאל 8, שם זה כתוב. אתם צובעים את כל הפרפר היפה הצהוב בפנים, אתם צובעים בצהוב, ממש מדויק, ואת אלה בכחול. ועכשיו, הצהוב הנוסף האחרון הוא בעצם לא בדיוק צהוב, הוא יותר נכון קווים של ה-DNA, זה מה שנוצר לנו באמצע. על ידי אותו חיבור נקודות קיבלנו את השמונה הנוסף הזה. השמונה הנוסף הזה הוא בעצם מחולק לחלקים של אותו DNA ומפגש שיוצר הבנה של אותו סולם יעקב וה-DNA. מבפנים אפשר לראות את ה-DNA וככה אנחנו גם צובעים אותם. הרקע בפנימי אמור להיות ירוק, כל ה-background זה צריך להיות ירוק. ככה אנחנו בתוך שדה ירוק. פה יש לנו באמצע, זה בעצם הסטנד שלנו, אנחנו בעצם מחולקים בו כחול וכתום, כחול ימין, כתום שמאל, אוקיי? מחלקים בדיוק באמצע, ככה אנחנו יודעים שכל צד הוא הצד הזכרי, זה הצד הנקבי, כחול זה הצד הזכרי, וצהוב זה הצד הנקבי. זה הכחול, זה הכחול, אוקיי? זה ההסבר המעשי של זה. אפשר אדום, צהוב, אפשר לעשות את זה גם ורוד, כל דבר שהוא מזכיר לכם את הצד השמאלי, העיקר שהוא יהיה לכם הבדל בין צד ימין לצד שמאל, שתבינו את המאפיינים שלו. ככה שיש לנו בעצם את פרח יהודה, שזה 888, 333, זה בעצם מוחק את ה-666. 666 בעצם עשו לנו גלגל, ממש גלגל, הם יצרו לנו גלגל שאומר שה-666, אותו 666 בעצם גייץ אותנו בתוכו. חצצנו ובעצם חצו אותנו, זה נקרא צייה. כאשר המגן דוד הוא לבדו, כאשר המגן דוד הוא לבדו, ומה שהכרתם, הכרתם מגן דוד, עירום ועירייה זה נקרא. אלוהים מוציא, ביחזקאל ח' 70 הזקנים, אתם יכולים לקרוא את זה, איך הם הוציאו את הפרח והשאירו אתכם ושמו לכם תבנית רמז בהמה, שהמבנה של הריבוע הוא בכלל של מקה. אז בואו, אם אתם רוצים ללמוד
יותר מה שנקרא את המגילה הזאת. עכשיו, יש לנו, בואו תראו איך זה כתוב מילה במילה ביחזקאל. אנחנו רוצים רגע להסביר מאיפה המידע הזה, ככה שמי שרוצה להבין איך זה עובד, זה כתוב פה בצורה פשוטה מאוד, אוקיי? ביחזקאל 8 גם אתם יכולים לראות, ביחזקאל ח' לראות איך הם הוציאו את הסמל הזה. ביחזקאל ב' אתם יכולים לראות איך הוא מחזיר לנו את הסמל הזה. הוא מתחיל באיך הוא... בואו נכתוב את זה, בואו נקרא את זה. ויאמר אליי בן אדם את אשר תמצא, סליחה, זה מתחיל בבית. ויאמר אליי בן אדם, עמוד על רגליך ואדבר אותך, ככה הגיע לי המידע הזאת, זה ביד שלוחה שאלוהים שלח. ותבוא בי רוח כאשר דיבר אליי, ותעמידני על רגלי, ואשמע עת מדבר אליי. עת זה אלוהים, בראשית ברא אלוהים, עת זה את עצמו, א' עד ת', עת הוא השם הראשון שלו. ויאמר אליי בן אדם, שולח אני אותך אל בני ישראל, אל גויים המורדים אשר מרדו בי. זה מה שבעצם המצב שאתם נמצאים בו כרגע, אתם אפילו לא יודעים שאתם מורדים, חלק מכם יודעים, חלק לא. המה ואבותם, זה לא משנה, גם אבות אבותיכם, כולם פשעו בי, עד עצם היום הזה. הבנים והבנים, קשי פנים, חזקי לב, אני שולח אותך אליהם, והנה אני בא ומספר לכם. ואמרת אליהם, כה אמר אדוני יהבה, והמה אם ישמעו ואם יחדלו, כי בית מרי המה וידעו כי נביא היה בתוכם. אני רוצה רגע להסביר לכל מי שלא מבין למה אני מבועט אותו מהטיק טוק ובועט אותו מכל מקום אפשרי. מי שמתעסק עם הנבואה ומתנגד לה באופן פשוט מיידי, זה לא אני עושה את זה, אלוהים פשוט זורק אתכם. אז תיזהרו בלשונכם כשאתם מדברים לכיוון המידע הזה. מי שרוצה במידע הזה חייב להקשיב ולהתעמק בו עד הסוף. ולמה? ואתה בן אדם, אל תירא מהם, ומדבריהם אל תירא, כי סרבים וסלונים אותך, ואל עקרבים אתה יושב. מדבריהם אל תירא, ומפניהם אל תחת, כי בית מרי המה. ודיברת את דבריי אליהם, אם ישמעו ואם יחדלו, כי מרי המה. שימו לב כמה אלוהים כועס עליכם. ואתה בן אדם, שמע את אשר אני מדבר אליך, אל תהיה מרי כבית המרי. עכשיו זה מי שמקשיב לזה, תקשיבו, זה מדבר אליכם עכשיו, מי שבאמת רוצה לשמוע את אלוהים. שמע את אשר אני מדבר אליך, אל תהיה מרי כבית המרי. פצה פיך ואכול את אשר אני נותן אליך, ואראה והנה יד שלוחה אליי, והנה בו מגילת ספר, ויפרוס אותה לפניי, ויכתובה פנים ואחור, וכתוב אליה קינים והגה והיא. ויאמר אליי, המגילה הזאת שאתם רואים פה כרגע, זה הקינים, זה הקוונטים, הכן, אוקיי? הקינים והגה, זה ההיגוי שאתם תלמדו איך להגות בו, והגית בו יומם ולילה, זה ההגה. והיא, זה מה שראיתם קודם, י' ה' ו', זה תורת לוקח, נותן, מקבל, ללמוד את קבלו השלם. ויאמר אליי את המידע הזה, שימו לב, בן אדם, את אשר תמצא, אכול את המגילה הזאת, ולך דבר אל בית ישראל, ואפתח את פי, ויאכילני את המגילה הזאת. שימו לב מה הוא נותן לכם בפה מהרגע שאתם אוכלים את המידע הזה. ויאמר אליי בן אדם, בטנך תאכל, מאיך תמלא את המגילה הזאת, אשר אני נותן אליך, ואוכלה, ותהיה בפי כדבש למתוק. תבינו, המגילה הזאת מביאה אתכם בסופו של דבר עם כל הפרקים שאנחנו נעבור בהמשך על השיעורים שאתם תעברו כאן. אתם תגיעו למגילת העצמאות. מגילת העצמאות מדברת על ראש השנה הקרוב, שזה בניסן, בעשירי בניסן הקרוב. דבש למתוק זה ראש השנה. המגילה הזאת תשחרר אתכם. כל מי שרוצה להבין את כל תהליך נבואת העצמות היבשות המקורי, יחזקאל 48, שזה יציאת הצהרת העצמאות ישראל המקורית, יש את כל מה שיש במלחמת השחרור שהייתם אמורים לקבל אותה עכשיו ולא בשום זמן אחר. כל המלחמות שקיבלנו, כל המלחמות שעברנו, כל מה שעשינו, הכל היה שקר אחד גדול. ארץ ציון יצאו תורתי. אתם יכולים בבקשה להעמיק במידע הזה ולזרוק מעליכם כל מוסרות שהיו מעליכם, תעודת זהות, תפילין, דרכון, כל דבר שיש עליכם, פשוט להטיס. במיוחד תתרחקו מרבנים, כי רבנים כתוב בפירוש שהם לא יכולים להיכתב בספר החיים. זה לא גם אין להם אפילו סיכוי, גם אם יבקשו לחזור עכשיו בתשובה וללמוד את המגילה, הם לא יכולים ללמוד אותה, הם לא ייכנסו בשערי ארץ ישראל. אז תתרחקו מרבנים, סורו מרע, תיזהרו בלשונכם שאתם מדברים ליד המגילה הזאת. תיקחו את זה, תאכלו את זה, תנשמו את זה. אוהב אתכם.